לא כשאתה מתבונן בזה מבחוץ בצורה רציונלית. אינסטינקטיבית, ביום יום. אתה רואה מישהו נפל לו את משהו, חתך לו אצבע, ואתה רואה מישהו ש... ואתה רואה מישהו שהולך לים. אתה חומר, אתה שני חווה ששני פועלים מתוך בחירה או מתוך אין בחירה. בחוויה הרגילה שלך, ביום יום. חווה ששני דברים אותו דבר? לא, אני מדבר בהיבט, לא, אני מדבר בהיבט, זאת אומרת, הוא, איזה כיף לו, הוא הולך לים, במקום לעבוד, הוא יוצא לחופש, הוא טס לחול, אבל הוא לא, הוא לא בחר, הוא... הנה, עכשיו תשכחו, קודם דיברנו על מחאת האוהלים, נכון? מה דיברנו? הם 400,000, באו להפגין, שימו את ההפגנה, אתה יודע מי נשאר בשדרה? אלה שבאמת אין להם בית, כאילו הם, אין להם בחירה, אם לאיפה להיות, אלה יש להם בחירה. אני יכול לדעת לך מה אני חושב? כן. אני חושב, אני אשתמש ואני חושב, שאני בוחר... אני לא רוצה מה אתה חושב, אני רוצה משהו אחר לשאול אותך. אני רוצה לשאול מה אתה מעניין, לא, לא בחוויה הפנימית, לא אכפת לי בחוויה הפנימית. אוקיי. החוויה היומיומית שלך. כן. ביום יום, אתה רואה את ההומלס יושן ברחוב, אתה רואה את העשיר יושן בבית, אני אישית ביום שלי בוחר האם להרגיש, יש את... אתה לא עונה למה שאני שואל. אוקיי, תשאל. תשאל שאלה פשוטה. ביום יום, עכשיו אתה רואה הומלס בכיכר, בהפגנה. בסוף הלילה הוא נשאר לישון שם, ואתה רואה את ראש הממשלה הולך לאחוזה שלו. מבחינתך אתה מרחם, אתה חושב שההומלס הזה יש לו פחות משאבים, איפה לגור והראש הממשלה יש לו? הוא אין לו בחירה, איפה הוא יכול לישון? הוא, יש לו בחירה לגור בווילה. הוא יכול לגור בווילה, הוא יכול לישון פה, יכול לישון. אתה כאילו חושב שראש הממשלה הוא אדם יותר חופשי מאשר מישהו שעזוק בזיקים. לגבי הרבה ימית שלך. לגבי ספציפית חשבתי על זה לפני, לא יודע, אולי היום, והתשובה שלי לעצמי הייתה שהוא בוחר בזה. הוא בוחר להיות הומלס. תשים לב, תשים לב. אז רגע, מישהו תשאר מאושר. רגע, שכחו הכל, עזוב אותי מראש הממשלה עכשיו, שכחו הכל. מה אמרת? אמרת, חשבתי על זה והגעתי למסקנה ש... לא אכפת לי מה חשבת על זה. אתה יכול לחשוב ולגלות שאתה אלוהים, זה לא מעניין. שאלה ביום יום. עכשיו אתה הולך למכולת, ואתה אומר, אתה רואה 10 מוצרים על המדף, ואתה אומר, תראה, את המוצר הזה שאין פה, אני לא יכול לקנות. אין לי בחירה לקנות אותו או לא, אין את זה. אבל את זה יש לי בחירה אם לקנות. או שבבחירתך אתה אומר, תראה, אני בכל מקרה לא בוחר שום דבר. שום, כאילו, עכשיו נגיד, אתה נגיד, הולכת לסופר עם רשימה של 10 מוצרים. 9 היה, 1 לא היה. אתה מבחינתך בחוויה. אתה מבחינתך בחוויה, יכולת לקנות את המוצר שלא היה? לא יכולת, נכון? עכשיו אתה, אבל לשאר המוצרים, אתה אומר, אבל אתה יכולת לקנות או לא יכולת לקנות? או שאתה חווה זה אותו דבר, אתה אומר, כמו שלא יכולתי לקנות אותו, ככה הייתי מוכרח לקנות אותו. זה הדבר שאמרתי לך פעם שעברה, שאולי הוא רלוונטי לפעם. אני זוכר מה אמרת. שיש אצלי פאזה שבה אני רואה את הדברים מגיעים אליי. אני פשוט רואה את ההחלטות, את המחשבות, זאת החוויה שלי. בכל מחשבה, בכל דבר, אתה לא. אני מבין אותך. תקשיב, אני מבין אותך. עכשיו, אתה יודע לי בדיוק בבחירה, או במסקנות הגיעו בבחירה. אני מבין אותך. אתה רובוט, אין לך בחירה, אתה לא קיים, בסדר? לא משנה. אתה כרובוט, עדיין לפעמים אתה חווה כעס או שמחה. כרובוט, שאין לו בחירה, אתה עדיין חווה הבדל. אם אני אחווה את ההבדל, אז גם כדבר שבא לי... לא אתה, הרובוט שלך חווה את זה. אז הרובוט, גם זה יבוא לו מבחוץ, גם הרצון לחוות את ההבדל. אני לא שאלתי, בסדר, הרובוט עצמו חווה לפעמים כעס לפעמים. אם הוא יחווה כעס, זה כי מישהו אמר לו עכשיו תחווה כעס. תקשיב, תקשיב שני אנשים, אתה אין לך בחירה, אתה לא קיים אפילו, אתה לא קיים. עכשיו אני מדבר עם הרובוט, בבקשה אל תגיד לי, אני, הוא, אני. אני מדבר רובוט, אני מדבר איתך, אל תגיד לי לא, אני לא. אני מדבר איתך כרובוט, אתה לא צריך להגיד לי, זה אני לא. כי אם אתה לא, אני לא יכול לדבר, אם אתה לא מאפשר לי... למה, הרובוט לא יכול לדבר? לא. אם אתה רוצה לדבר רק עם הרובוט ולא עם המפעיל שלו, אז הרובוט לא יכול לדבר. מי אתה? אתה המפעיל שלו? עכשיו לדבר איתך המפעיל של הרובוט, נניח. אני בוחר עכשיו להיות המפעיל של הרובוט. מי זה אני בוחר? אז אני בוחר להיות המפעיל של הרובוט. כרגע בדיון, בגלל מגבלה של מילים, אני משתמש במילים בצורה מסוימת שכרגע אני משתמש בצורת מילים שלא בטוח שזה מה שעובר לי במוח. אל תחשוב שמה שאני כרגע מדבר בצורה שאני מדבר זה באמת מה שעובר לי במוח. זה באמת החוויה שאני חווה, אני לא מסוגל לתאר אותה במילים.
אני נאלץ להשתמש במילים, במשפטים, שיש בהם, יש בהם מינוס מסוים. אני לא אכנס לזה. אני שואל שאלה אחרת. עכשיו אתה כרובוט, כמפעיל, כיוצר, כשני, מה שאתה רוצה. הלכת לסופר. היו 10 מוצרים, אחד לא מצאת, 9 מצאת. בחוויה שלך. תגיד, רצית בסופר לקנות דג זהב. דג זהב עם קרבולת של, של, של פיל. בסדר? אתה, עכשיו, אתה אומר, עכשיו, אומרים לך, תקנה. ואומרים לך, ואם לא תקנה, אנחנו הורגים אותך. בסדר? יצאת, חזרת עם הרשימה להוא ששמר לך, אם לא תקנה את 10, אני הורג אותך. עכשיו, מה אתה עושה? עכשיו, בחוויה שלך, אתה חווה שאת הדג זהב עם הקרבולת של הפיל, לא יכולת לקנות, נכון? זה לא יכולתי, לא היה, נכון? עכשיו, נכון או לא נכון? עד כאן זה נכון? לא יודע, זה מצב דמיוני שאני לא יכול... למה דמיוני? כל המצב מיד מלי... שכח את הדג זהב, היית לאחרונה, קרה לאחרונה שרצית לעשות משהו ולא עשית? עכשיו הכרת מישהי, לא רצתה אותך, בסדר? בסדר? אתה אומר, אני בח... אתה אומר, אתה חווה... לא קרה לפעמים שרצית מישהי ולא יכולת. נכון? מה, אתה מראה לי בחירה, אני לא רוצה, היא מסועה, היא בחול, היא מתה כבר, לא יודע. לא, שלא רציתי מישהי. מה? לא רציתי מישהי. קרה לאחרונה משהו שלא יכולת לעשות? לא. שום דבר. לא, או שלא רציתי בכלל, או כל מה שרציתי, יכולתי לעשות. שוב, אני פה במגבלה של שפה. אני שואל אותך שאלה. אני שואל אותך שאלה. עכשיו אתה נגיד עומד, עומד, עומד בחדר. עכשיו מבחינתך, אם אני עושה רשימת משימות שצריך לעשות אותן, אחד זה לעמוד על הרצפה ולגוע בתקרה תוך כדי שאתה עומד על הרצפה בלי עזרים. זה משימה אחת, שנייה זה לעשות סיוב בחדר. כשאתה רואה את שתי המשימות, מבחינתך זה אותו משימות או שאתה אומר, זה אני יכול, זה אני לא יכול. דבר פשוט, עכשיו אתה יוצא מהרכב, אתה עכשיו אתה רואה את הירח, אתה אומר, איך בא לי עכשיו להיות סוף שבוע בירח? אתה אומר, אני לא יכול, תראה בירח, אני לא יכול. אז אני לא יכול לרח, אני לפחות אסע לפרנס חנה. אבל אני לא, אני לא יש שום התייחסות למשימות האלה. אני שאלתי שאלה, בחוויה שלך יש לך התייחסות, בחוויה? אתה שואל אותי אם אני כרגע, אם יש דבר שאני, תגיד לי לעשות שאני לא יכול לעשות? ברור, שאני לא מבין שאתה לא יכול לעשות. תראה, תראה, אני לא מאמין לך. זה ברור ואין איזה שום משמעות עבורי, עובדה שאני לא יכול לעשות. אני שאלתי אם יש משמעות עבורך. אוקיי. אני אמרתי שאתה מדוכא מזה, אמרתי שזה רע לך, אמרתי שזה, לא אמרתי את זה. אוקיי. לא אמרתי, אנחנו דברים על נושא אחר. אנחנו מנסים להבין, האם המנגנון הזה חווה משמעות לבחירה או לא. לא אמרתי שיש לזה משמעות, לא אמרתי שזה טוב, לא אמרתי שזה רע, לא אמרתי. אמרתי משהו אחר, עכשיו אתה מבחינתך. אומרים לך, תעבור דרך הקיר. או אומרים לך, לך לחדר השני. דרך הדלת, אתה מבחינתך חווה שנתנו לך את אותו משימה. אם אמרת לי, לך דרך הקיר, לך דרך הקיר. תענה למה ששאלתי. כן. עכשיו אני אומר לך, תקשיב, אתה יכול בבקשה לעבור דרך הקיר, להגיד לי מי עומד מאחור, דרך הקיר, אתה יכול? אומר, אתה יכול עכשיו. עכשיו, אבל זה... אם עכשיו הייתי מבקש לך תורה, הייתי אומר לך, תקשיב, לך תביא לי משם הכוס מים, מפה, היית יכול? מהדלת, היית יכול? אם הייתי, אם משהו היה שולח אותי לעשות את זה, הייתי עושה את זה. אנחנו מסכימים, אבל אני שואל שאלה אחרת. אנחנו מסכימים. אבל אם, אבל השאלה היא, השאלה היא, אבל איך חווית את זה, זאת השאלה. זה בדיוק מה שאני מנסה. אבל אני רוצה לראות, אני רוצה לראות לך את הקונטרסט. כן. אני טוען, אצלי לדוגמה זה ככה, אני לא יודע מה אצלך, אתה אין לך בחירה, אוקיי? לי יש בחירה, חלקית אפילו, בסדר? אני מבחינתי, אם אתה אומר לי, תעבור דרך הקיר, אני אומר, אני לא יכול, אתה אומר לי, תעבור דרך הדלת, אני אומר, אני כן יכול, זה יש לי בחירה, זה אין לי בחירה. אוקיי. אני מבדיל, יש לי חוויה, יש לי הבדל. זה יש לי בחירה, זה יש לי יכולת, זה אין לי יכולת. השאלה היא באמת יש לי. לא, זה לא מעניין, זה לא מעניין, תקשיב רגע, אנחנו מבינים, אבל אני... כן, הוא אומר על חוויה שלי, זה לא פשוט. קודם כל, אנחנו רוצים, תקשיב, אנחנו קודם כל רוצים לדעת מה אתה חושב. קודם כל, אנחנו רוצים לדעת מה אתה חושב. יש בחירה, ואין בחירה בחוויה. בחוויה עצמה, יש גם בחוויה של בחירה, ויש חוויה של בחירה. תראה, בחוויה שלי... השאלה היא, מאיפה בא לך החוויה שיש? זאת השאלה. תראה, בחוויה שלי אני עושה דברים, לפרוח ויכול להיות שזה לא להצליח, אבל אני אנסה לעבור את הקיר. אם אני אקבל את הדחף הפנימי לעשות. מאותו מקום של... לי, החוויה של... רגע, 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 לא התרכזתי איתו. אם זה מקום... לא, לא התרכזתי איתו. עכשיו זה... דברי איתו שנייה. שנייה רגע. בחוץ. כן.
מה אתה אומר? רגע, תקשיב, תקשיב שנייה. אנחנו לא באים בשיפוטיות, שנייה, שנייה, שנייה. אנחנו לא שואלים, אנחנו לא שואלים מי בוחר, מה בוחר, למה בוחר, איך בוחר, זה טוב לבחור, לא טוב לבחור, יש, לא שואלים את זה. אנחנו שואלים שאלה אחרת, עומד מולנו בן אדם. רובוט, סתם רובוט, דביאן איקס. סתם, לא אתה, מישהו אחר. אנחנו מנסים לבדוק האם על סמך האוטפוטים שאנחנו מקבלים ממנו, האם אנחנו חושבים שהוא חווה שיש לו בחירה או לא? עכשיו, איך אני יכול לדעת אם הוא חווה שיש לו בחירה או לא? אם הוא מבין מה זה בחירה? יכול להיות שהוא יגיד לי בחירה, בסדר? אבל איך אני יכול לדעת אם הוא יודע שיש לו בחירה או לא? בחירה, מבחינתי, זה מוגבלות. אני מוגבל, ואני יכול לבחור. הקונטרסט של מוגבל, זה יכול לבחור. הוא לא יכול לבחור, הוא כן יכול לבחור, אוקיי? עכשיו, איך אני יודע אם הוא חווה שיש לו בחירה? סתם, רובוט. יכול להיות שהוא לא קיים, יכול להיות שזה מוגבל, לא משנה. אז אני שואל את הרובוט, רובוט, תגיד לי, כשאתה רואה מישהו שלא יכול, האם אתה מבדיל בין מישהו שלא יכול לעשות משהו למישהו שכן יכול לעשות משהו? בוא נלך רגע עד הסוף. כן. גם התשובה לך, אם מישהו יכול או לא יכול, דיבר זמן עם בחוץ. אני מבין אותך. אתה לא תאמין, אני מבין אותך. אתה אומר, תקשיב. אני מבין אותך. אתה יכול להגיד לי משהו, אתה תגיד לי, תראה, זה מיותר לשאול מה הרובוט מרגיש אם אנחנו יודעים שהוא רובוט. אם אנחנו יודעים שהוא רובוט, זה כמו נשאל את גוגל, אני מבין אותך, אני מבין אותך. זה כמו שנגיד, אני אגיד לך, בוא נלך לגוגל, ונשאל את גוגל עצמו, את הרובוט, אם יש לו בחירה. האם המחשב גוגל בוחר מה לענות לי? נשאל אותו. יכול להיות שהוא יגיד שכן, יכול להיות שהוא יגיד שלא, אבל נגיד, אבל מה, אתה לא יודע שהוא מחליט, שאנחנו החלטנו לו מה לענות? יש אלגוריתם, אתה יכול להגיד לי שזה מיותר לבדוק את זה, כי הוא רובוט, מה, אתה לא רואה שזה רובוט? וגם אם זה תהיה בינה מלאכותית, אתה תגיד לי, זה בינה מלאכותית, אבל לפי אלגוריתם מסוים. אני מסכים, אתה אומר שזה מיותר בכלל לשאול את הרובוט מה הוא מרגיש, כי הוא רובוט, אני מסכים. זה בין הרובוט? מה? שחולים. רגע, הוא אומר, נכון, והוא אומר גם לשאול בן אדם זה מיותר, לפחות אותו זה מיותר. כל מה זה החליטו לי, אני מסכים. אבל אני עכשיו לא שואל, אם זה מיותר או לא מיותר, לא זאת השאלה, השאלה היא אחרת. תתרכז טוב השאלה היא לא אם זה מיותר או לא. אני אומר, בוא נראה איך תכנתו את הרובוט הזה. אם עכשיו אני אלך לגוגל ואני אכתוב לו, האם לרובוט גוגל יש בחירה? אני מעניין אותי איך תכנתו אותו. יכול להיות שזה מיותר, אבל אני רוצה לדעת איך תכנתו אותו. עכשיו, איך אני יודע איך תכנתו אותך? לא אכפת לי מה מפעיל, יכול להיות שמבחינתי את הרובוט, תקשיב, אני אסביר לך משהו. אם אני אהיה בחוויית מציאות שאתה רובוט, אני לא אדבר איתך בעיקרון, כמו שאני לא אדבר עם הכיסא. לא, השאלה, אם יש לרובוט הזה, יכול להיות כאילו לשדרג את עצמו, כאילו... לא, אבל אתה אומר, גם אם הוא משדרג את עצמו, זה לפי מה שתכמתו אותו, שלא יכול לשדרג את עצמו. בסדר. רגע, שנייה, אם אני מבחינתי אראה אותך, יחשוב שאני רואה רובוט, 100% רובוט, אני מבחינתי...